חברים, ברוכים הבאים לסרטון חדש בערוץ שלי. בסרטון שלהם אנחנו נעשה סיקור על קנט המשופר. עכשיו, למה דווקא על קנט? כי קלף כזה שהיה הסופרסאב הכי טוב שלי בכל המשחק פתאום השתפר ל-87. תעדכנו אותי אם אני לא מעודכן מתי הוא השתפר, איך הוא השתפר. אני פתאום ראיתי שהוא השתפר לי ל-87. אני חייב לעשות עליו סיקור במשחקים, אני אכניס אותו או בדקה ראשונה או במחצית, ואני אגיד מה דעתי, אם אני מרגיש את השיפור מ-84 ל-87, אם לא. וחברים, לפני שאני מתחיל את המשחקים בוויקנד ליג, אל תשכחו לתת בלייק, לשתף את הערוץ ולהפעיל את כפתור הפעמון, זה עוזר מאוד. מטרת הלייקים של הסרטון יהיה 1,000 לייקים, אני חושב שאפשר להגיע לזה, ויאללה, בואו נתחיל במשחקים של הפוט צ'מפיון. משחק ראשון של היריב, יש לו אמבפה מושל, קנטה מושל, ולוורדה החדש, קרויף מושל, קומן, מיליטאו רגיל, אני חושב שאמור להיות בסדר, ויאללה. בשמאל! כן, בשמאל! עם השני, כנראה שיהיה פה עוד רייג' קוויט. איזה פיניש יש לו, וואו. רייג' קוויט שלישי ומהיר, בואו נעבור למשחק הבא. משחק רביעי, אנחנו נגד סוארז, אזארד, וידל, מסי מושל, רמוס וקרלוס בהגנה, מודריץ', דייגו קוסטה. קבוצה טיפה יותר טובה מאשר שהיינו נגדם. בוא ניתן בראש. מסי כובש את השני, וואו, כמעט לקח את זה דרשטגן. הייתי בטוח שהוא זז, אבל הוא לא זז. טוב. קנט כובש את זה. בקלות אפילו. לא הבנתי, הוא פספס שתי טאקלים. תראה, זה גם בטח הדקה, אין מה לעשות. אבל פיניש ממש טוב יש לקנט. משחק חמישי ואחרון לסרטון הזה, אנחנו נגד ויירה, לא יודע מה זה, בן ידר, ורנר. קבוצה... אני אקח את זה. קנט! יואו! ודמבלי יכבוש את זה עם פייק שוט גדול. איי איי איי, רציתי שכן יפקיע, אבל גול טוב. הפייק שוטים בנגיעה האלה מומלץ. פשוט פותח הזווית. במיוחד עם שחקנים של 5 וויקפוד. כן, איזה גול! וואו, איזה גול. איזה גול לסיים את הסרטון, אני מאמין שיהיה פה רייג' קוויט. איזה גול! יהיה לנו כאן רייג' קוויט 5 מ-5! יפה מאוד! אז חברים, זה היה הסרטון שלנו עם קנט, אנחנו במאזן 5 משחקים, 5 ניצחונות, באמת הוא היה מצוין. שיפור שהרגשתי בעיקר מה-84 שלו, הרבה יותר חד בפיניש, אפילו שעדיין הקנט הקודם היה עם פיניש טוב. אפילו עם כל הקלפי טוץ שיש עכשיו ובשלב הזה של המשחק, אם אתם עדיין נהנים ומשחקים, אני הייתי ממליץ לשחק איתו עם הקנט המשופר הזה, אם יש לכם, הוא ממש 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 טוב. ומי שרוצה את הטקטיקה ואת המערך ששיחקתי איתם בחמישה משחקים האלה שהייתי בקצב גבוה ושיחקתי טוב, בלנס 4-4-2, קנט נכנס לחלוץ במקום אמבפה, ריברי יצא החוצה ואמבפה נכנס לכנף שמאל. ככה שיחקתי, היה לי ממש ממש כיף ותענוג, חברים. אם אתם אוהבים את זה, תשתפו לכל מי שאתם יכולים, זה ממש ממש עוזר. תנו בלייק ותפעילו את הפעמון ונתראה בסרטונים הבאים ובלייבים הבאים. יאללה ביי.